שלום, היום אני רוצה ללמד אתכם איך עושים קסם בקלפים. אוקיי? אז בואו נתחיל. שימו לב, יש פה מתנדב, בינתיים רק מתנדב. שימו לב, אחד מהקהל בוחר, הנבחר. יפה, שימו לב, זה. עכשיו שמתי אותו פה. עכשיו שימו לב, אני שם אותו בראש איך קוראים לזה? חפיסה. פשוט מערבב ומערבב, ומה אכפת לי? יפה, כל הכבוד. נערבב עוד פעם אחת. יפה. ואז עכשיו הגיע הזמן שווה את הקסם. אוקיי, אז הקלף מסתתר כאן. יפה, מצאתי. זה 7. 7 עלה. תודה רבה לכם ויום טוב.